בקולנוע למשחר שזה... אין לי מושג בכלל, כי אנחנו לא יודעים מה קורה עכשיו, כי כל כך הרבה זמן זה הסגור. שיכול להיות שבאמת... לא נראה לי שיש להם. תראה איזה כסים יש. סגורים. סגורים? ראיתי שמישהי ישב בקולנוע. בינתיים כל סרטי הלב זמינים ב-VOD. באמת? כן. נכון. אז מה ראיתי שמשהו נפתח? כאילו הגדולים בטוח לא פתחו. אין. הם רצו לחזור ב-14 ביוני, אבל זה לא קורה. זה במאי בעצם. אז לא, זה לא קשור לישן. אני ראיתי את זה 3 חודשות. לא, הכתבה, אבל הנה, אחרי האחרונה זה ל-28. אולי תיכנס פשוט לאתר של רב חן.